קוראים לי זן עדין פרוק. אני אימם זה כבר 12 שנה, ואני ראש עדה צ'רקסית בארץ. בארץ ישראל חיים בערך 4,500 צ'רקסים. המולדת היא מולדת הקווקז. לא רואים שום קצה אור שאנחנו יכולים לחזור לקווקז. בינתיים אנחנו חיים פה במדינת ישראל, אבל אנחנו גאים שאנחנו ישראלים. במדינות ערב, הצ'רקסים לא חופשיים לנפנף עם הדגל הצ'רקסי כמו שאנחנו נושאים את הדגל שלנו בארץ. צ'רקסי, כשהוא רוקד, הוא אריה בארץ, באדמה, המלך. אני בתור אימם, אני מרגיש את האחריות שמוטלת עליי מקדוש ברוך הוא, שאני אבצע את כל המצוות של האסלאם, וחוץ מזה גם כן אני צריך לשמור על האוכלוסייה שאני חי בה. במשרד הפנים עושים לנו הכשרות לימודים, כמו קורס, למשל, מגשר בין זוג או בין משפחות שבכפרים, בכדי שהאוכלוסייה תהיינה מגובשת. ואני מאוד מעריך שיש לנו אנשים במשרד הפנים שהם דואגים לאנשי הדת המוסלמים בארץ.